שלום לכם, לילה טוב, אנחנו בשידור הישיר שמגיע אלינו מצדון סנטיאגו ברנבאו עם הדרבי הקטנטן של מחוז מדריד. בינתיים אנחנו רואים את קרבחל עם הנגיחה הזו, בייל! הכדור הזה נוחת בפנים, ישר לריאל מדריד, וגארת בייל שוב מוצא את הרשת. 1-0 בדקה 17 של המשחק, ושוב גארת בייל הוא האיש שכובש. ומי שמבשל לו זה בסופו של דבר בנזמה, וזה אולי אחד הפעמים הנדירות שמאז שגארת בייל הגיע שבנזמה מבשל לו שער, משום שגארת בייל בשנים שעברו שרונלדו היה נמצא לא נמצא במקומות האלו, לא היה במקומות האלו. הנה עכשיו ההתקפה של לגנס, כשהכדור הזה נשלח לעברו של ג'ונתן סילבה, נתינה יוצר את הכדור יפה, הוא מנסה להגביע אותו לתוך הרחבה, זו הזדמנות מסוכנת, והנה ההזדמנות עכשיו של אראסו, אראסו נופל, ויש שריקה לפנדל. יש פנדל לטובת לגנס, וזו ההזדמנות שלה לקבוע את האחת-אחת. טוב, לי יש תחושה שהוא יוצא. קריג'ו ניגש אל הביתה, הכדור הזה בפנים. קורטואה נכנע בפעם הראשונה, קריג'ו שם את הכדור ברשת, וארגנטינאי הרכש החדש של לגנס. עוד שהוא מספיק להגיע, מרסלו עם המסירה לאסנסיו, אסנסיו עם ההגבהה, באיזה מים הנגיחה, והנה ה-2-1 של ריאל מדריד. אבל השער הזה נפסל בגלל עבירה של קרים בנזמה. יש שער לריאל מדריד, 2-1, בנזמה עכשיו חוגג. איזה חגיגות מוזרות, אתה יודע, רבע שעה אחרי שהגול מובקע להרגוג את ה... אבל אין מה לעשות, אתה יודע, לפעמים הדברים האלה נעלמים מעיני השופט, והיה פה גול חוקי, כמובן, אנחנו יכולנו לראות את זה בטלוויזיה בצורה הרבה יותר ברורה, גול חוקי של בנזמה. קרוס, מרסלו לאסנסיו, בל מקבל את המסירה, מרסלו שוב, מרסלו עם הכדור לבנזמה, בנזמה מכניס את זה, הוא מקבל ממודריץ', בנזמה מתפנה לביתה! איזה יופי! איזה שער של בנזמה! 3-1 לריאל מדריד לגנס! בנזמה עם כדור מדויק אל הפינה, כדור שטוח, חד, חזק, וזה השער השני שלו במשחק. עזוב את השער של בנזמה, איזה יופי של התקפה של ריאל מדריד, כמה מסירות קצרות, כמה חוכמה. בינתיים בייל עם הכדור. קרוס מגיע אליו, אבל הוא די רחוק מהשער, אסנסיו. מרסלו, מחזיר בעקב נהדר לאסנסיו, אסנסיו מוכשל! ויש פה אולי פנדל? אסנסיו נענק מכאבים, נראה לי שיש פה פנדל, תכף נראה בדיוק מה השופט יסמן, יכול להיות ששוב הוא נעזר בשופטים, שופטי הפידאו. פנדל לא היה פה אבל. יש פה גלישה לעבר הרגליים של אסנסיו. לא מצליח להבין את זה. יש פה פנדל, השופט אפילו לא מתייעץ עם שופטי עבר. סרחיו רמוס כבש מהנקודה הלבנה במחזור שעבר, והוא רוצה גם הפעם לעשות את זה. סרחיו רמוס, הכדור שלו בפנים. 4-1 לריאל מדריד. עוד ניצחון גדול בדרך. שוב סרחיו רמוס מדייק מהנקודה הלבנה. הבלם הוותיק נועץ את הכדור הרביעי בשערו של קויה. זה עובר מעליו, והנה מגיעה השריקה. 4-1 גדול של ריאל מדריד מול לגנס. שוב הקבוצה הזו מנצחת בתוצאה הזו. היא עשתה את זה מול ג'ירונה במחזור שעבר, ועושה את זה גם הפעם מול לגנס.